רבותיי, אני מעדיף לראות אנשים, כל הבית כנסת מלא עם אנשים עם נעלי אצבע, מאשר לראות אותם בשבת בחוף הים. שישבו איתי בבית כנסת. תבוא להתפלל. היום הוא מנעלי... אתם זוכרים שבשבוע שעבר דיברתי על השטויות שדיבר אותו אחד, שאני לא רוצה להזכיר אותו אפילו, שהוא אמר שעדיף מאשר לשמור שבת שלמה, אז מי ששומר שבת שלמה טוב, אבל מי ששומר שעתיים, שלוש או ארבע או חמש שעות בשבת, יותר גדול ממנו זה שמחלל שבת שלמה. אוקיי, תפועה שלמה, אבל מה שאני רוצה לומר לכם זה כך. השבוע, יום, איזה יום זה היה? יום שני? הגיע הבחור הזה שדיבר איתי עם השליחויות של האלונים. מה הוא אומר לי? הרב, הוא אומר לי, נראה השם שמות, אומר לי, הרב, תברך אותו, זה אחד שעושה הפצה באלונים. אמרתי לו, ברוך הבא זה שהגיע עם המסעית, נכון? הרב, אני רוצה להגיד לך. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, תקשיב טוב, אני שמעתי מה שדיברת בשבוע שעבר. אתה לא מבין כמה זה אמת. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, אני, כשחזרתי בתשובה, ושמעתי את הדיסקים שלך והתחזקתי, הוא אומר לי, הייתי הולך בליל שבת לבית הכנסת, עושה קידוש ונוסע למועדון, חוזר בבוקר, רואה אנשים עם תליתות חוזרים לתפילה. ככה הייתי כל שבת. ומהדיסקים שלך החזקתי מעמד. אומר לי, בהמשך, היום, אני חוזר מהבית כנסת עם תלית, רואה את החברים שלי חוזרים מהמועדון, עם האוטו. אומר לי, אתה מבין, אם הייתי שומע אחד כזה, איפה הייתי היום? בגלל ששמעתי אותך, אני פה. אתם רוצים להבין מה הולך כאן? יש בני אדם מורעלים, אין להם שום שפה עם בני אדם. הם לא יודעים בכלל מה זה תשובה. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, אני לא בא פה להתייער. צריך מקצועיות. אתה צריך להכיר את השטח, להכיר את הנפש של האדם, כדי לחדור אליו ולדעת איך לכוון אותו בחיים שלו. ולא כל אחד יקום ויהיה לי פה, אתה תחזירו בתשובה, מה זה הולך כאן? ואם לא תשמור שבת, אז אתה תחנק ותשרת. חבר'ה, זה לא עובד ככה. ואם לא תשמור הכל, אז אל תשמור כלום.